אוכלי לשליחי הפיצה. אלן, אני עזריה, אני גר פה, זה הבית שלי וזה החתול שלי, הוא מפחד. מי שמתעסק איתי חבל לו על הזמן. תראה מה אני עושה, אני בא, עושה ככה ואז אני רוצה זין. ولا اوكلي ولا حشرموت من ربك ولا عشان انتم تروا ما اني اسال لكم خلكم على الزمان حكوا تروا يصير اني اكير لحم حسبت كل حب رجلي تجاب شو عشان تروا قطيع فريق اشلي زي ابا زي كلب هما بايت قريب يا حبري اللي خلاص ما ليش في حافيتا شو عايزين نخطف كل يوم اكو אוכלי! סקלטור, אני לא מבין מה זה. היום קמתי בבוקר באלימות מול כדי גדול. לא, לא, אפילו כדי גדול. אני לא מבין מה אתם מכינים אותנו פה. זה לא יפה, זה לא יאה. מה אני אגיד לך? בדיוק מה זה? זה הזין שלי, לא שלך. אתה מבין? אתה לא מבין? אני אסביר לך. תביא את זה ככה! זה לא בסדר, סקלטור! זה לא י... עונה, מה אתה מדבר? תלך, תשלח את הפיצה שאמרתי לך, זה לא הולך ככה. אתה מבין אותי? בוא נתן, אתה בכלל, אתה נראה כמו קקר, זה לא בסדר. תאמין לי, אתה צריך להתחיל לצחק את השיניים. תסתמו את הפה! תסתמו את... אמא שלו, נמאס לי, מה אתה צוחק? חלסתי מצפינים את הטעד! ועכשיו אתם רק מוצצים לי, רק מוצצים, כל היום, נמאס לי. זה מה שהוא חושב, נמאס לי, אני מתפטר והולך לפתוח סניפי שלי, ביסטי פיצה! תלך, מה אכפת לי? תלך קיבינימה, אתה לא תצליח להחזיק יום לדעתי. אתה בן זונה. חכה חכה, אתה עוד תראה מה זה. אני אנצח אותך במחירות. אוכלי! ولا ما קרה פה, בוא נה, יש פה ריח מוזר. בוא נה, כלב, מה זה ריח? זה משהו מוזר. בוא, אני מצטער, יש לי חורים פשוט. לא, לא מקובל עליי, בוא נה, יש פה ריח מוזר, נראה לי פתחו איזה פיצריה חדשה. הלא, אבא, בוא לפה רגע, בוא. שמעתי ביסטי פתח פה פיצריה חדשה. חתך בסלו, לא יודע, לא נראה לי שזה... וואלה, כלב, אני יודע שזה אתה. מה אתה חושב, אני פה פרייר? לא, אבא, אני באמת מצטער, זה לא אני, באמת, באמת, אוח! אמא! כלב, צא משם! זה מה הטנדר שלי, המפגר, וואלה, המפגר זה החושרמו אותך. מערכת היגוי אוטומטית מופעלת. מערכת היגוי אוטומטית מופעלת. מערכת היגוי... יא בן זונה, תפסיק ללחוץ על כפתורים סתם. יאללה, באמא שלי שיתרסק הבן זונה. יאללה! אני רוצה זין! איזה בלגן! וואו, מה לך?
هذا ميتعوذ لرب الله. אבא, נראה לי צריך למכור את הטנדר.